שלום לכם, ערב טוב. אני שמחה שהצטרפתם אליי לשעה של אקטואליה קצת אחרת. לראשונה, האיחוד האירופי ביטל מימון לארגון BDS. הסנקציה נגד הארגון הפלסטיני יצאה לפועל בשל סירובו להתנער מקשריו לטרור. במסגרת ההחלטה נמנע מענק של יותר ממיליון וחצי יורו לשלוש שנים. אנחנו מיד נשמע פרטים על ההחלטה החשובה הזאת. לאחר פסיקת בג"ץ שעל המדינה להכיר בגיורים פרטיים, פנה שר הפנים אריה דרעי לנתניהו עם חוק גיור חדש שיכיר רק בגיורים ממלכתיים. אנחנו נשמע פרטים נוספים, וגם האם הממשלה בממשלה מחפשים תירוצים ללכת לבחירות. כרגע חילוקי דעות בעניינים מהותיים מאוד, למשל הריבונות, התקציב, נברר לאן זה הולך. יש לנו עוד כמה וכמה עניינים, אבל פותחים בעניינים הפוליטיים. איתנו באולפן אתרה גרמן, הכתבת פוליטית של אתר סרוגים, שלום. ומיכאל טוכפלד, הכתב הפוליטי של מקור ראשון, עיתונאי, שלום, שלום. שלום, ערב טוב, סבא. אז שלום, אתרה. בואי, קודם כל, ההחלטה הזו, הצעת ההחלטה, החוק של דרעי בעניין הגיור, בעצם מבקש שכל הגיורים יעשו על ידי הרבנות הראשית ולא על ידי בתי דין פרטיים. הוא מתכוון שקונסרבטיבים ורפורמים לא יוכלו לגייר, המשמעות היא הרבה יותר מרחיקת לכת. המשמעות היא גם, צריך להגיד, על בתי דין חרדים ודתיים. דרעי בעצם מנצל את הפרצה הזאת שקיימת, שבה ישראל ביתנו נשארה בחוץ, גם ימינה נשארה בחוץ, שימינה הייתה אחד מהתומכים המאוד מאוד בולטים של של צוהר ורבנים וארגונים דומים שהם בעד ארגונים בתי דין פרטיים, ובעצם מנסה ככה גם בשעת המשבר בארצות הברית, נקרא לזה, עם הקהילות היהודיות שם, מנסה להעביר את זה ככה עכשיו באיזשהו מחטף כזה. זה לא, זה בינתיים כן עורר איזושהי שערה היום, צריך להגיד, הוא הגיש את זה אתמול לראש הממשלה נתניהו, שטרם התייחס, טרם הביע את דעתו. אוקיי, מיכאל, בוא ניקח רגע צעד אחורה ונבין למה בכלל הזדקקנו לבתי דין פרטיים, למה לא מלכתחילה הרבנות הראשית היא זו שעשתה גיורים לאורך כל השנים. קודם כל, זה נורא מרענן לשמוע את דרעי מדבר על גיורים ממלכתיים. הרי אם נלך קצת אחורה, באמת אנחנו נגלה שדרעי התנגד לחוק גיור ממלכתי, והוא קבע שרק שר הפנים, הוא זה שיקבע בעצם מי יתגייר, איזה גיורים יוכרו ואיזה גיורים לא יוכרו. ברור שפסיקת בג"ץ עומדת כאן ברקע, ואם יש מאלצת היום את דרעי לבוא ולעשות חשיבה מחודשת, ופתאום לדבר על גיורים ממלכתיים, זה בעצם נורא קל היום לדבר על כשהרבנות נשלטת בשיטות סיציליאניות על ידי ש"ס, ואז כמובן השיטה או הדרך, התפיסה החרדית היא זו שתקבע, ואז אנחנו נמצא את עצמנו שוב במצב שבו הגיורים הופכים להיות מאוד בלתי ידידותיים, מאוד מרחיקים ולא מקרבים, כמו שצריך היה לעשות היום. למשל, המגמה הראשית היא פה לבלום, הרי מדברים על זה שרבני ערים יוכלו לבוא ולעשות גייר. וכמובן, זה בא לבלום את רבני צוהר. אבל אולי מתוך העמדה, אולי שהיא לא באמת, לא תמיד אריה דרעי הוא כל כך ממלכתי, אבל אולי מתוך העמדה הזו דווקא כן תבוא ברכה, ואנחנו נראה מקור אחד של הרבנות, שיצטרך להיות הרבה יותר פתוח לציבור, הרבה יותר ידידותי. אבל זה כבר היה בעבר, אנחנו לא ממציאים בו את הגלגל. הרי במשרד ראש הממשלה יש מערך גיור שלם עם בתי דין רבניים שמגיירים במאור פנים, ולי עצמי הייתה הזדמנות לבוא ולהיות נוכח בכמה גיורים כאלה, גם עזרתי לאנשים לבוא ולהתגייר. זאת אומרת, אני מכיר את השיטה הזאת, והדבר הזה קיים, לא ממציאים בו את הגלגל, לא ממציאים שום דבר. דבר אחד כן חייבים לדעת. היום בארץ מסתובבים, אני לא יודע, אני חושב מאות אלפי אנשים שנחשבים יהודים לכל סביבתם, הם עברו מה שנקרא היום גיור חברתי. זאת אומרת, כולם מכירים בהם, חיילי צהל, נמצאים בכל מערכות המדינה אנשים, שלפי ההלכה הם לא יהודים, ושהרבנות ושהכללים הנוקשים של הגיור הרחיקו אותם מבתי הדין, אבל כולם מחשיבים אותם כיהודים. ובסוף הם ירצו להתחתן, ואני רוצה לראות את הנכדה של דרעי מכירה בחור כזה שהוא לא יהודי על פי ההלכה ומתחתנים, כן. ולמה זה יכול לגרום. צריך שלא יצא מהדברים כאן כאילו בתי הדין הפרטיים, האורתודוקסיים, זה איזה מין גיור חברתי כזה שכל
דכפין פתאום הופך להיות יהודי. וגם צריך לומר דבר נוסף, שבעצם המתווה שעליו נשענים בתי הדין הפרטיים, זה מתווה של הרב משה ניסים, שבעצם כל הרבנים הגדולים... השר לשעבר. השר לשעבר. שבעצם כל בתי הדין נסמכו בעצם על הדבר הזה, נכון? וישרו קו לפי זה. כן, אפילו צריך להגיד, הרב דרוקמן במהלך הקודם אמר שהוא לא מקבל את זה ככתבו וכלשונו, צריך לעשות במתווה הזה גיור. נתניהו עצמו, הוא זה שהקים את הוועדה הזאת, הוא זה שהעמיד את משה ניסים בראשה, הוא זה שקיבל את הסמכויות, ורק לאחר איזושהי התעוררות חרדית, זה בוטל בסופו, בסופו של דבר. ולכן גם עכשיו, כשזה מגיע לשולחן, אני לא רואה את כחול לבן מקדמת את ההצעת חוק הזאת, כמובן שהחרדים, בטח יהדות התורה, מאוד, מאוד יתמוך במהלך הזה. כן, טוב, מעניין לראות, זה לא הדבר הראשון שיש ככה חילוקי דעות גם בתוך הקואליציה וגם בין הקואליציה לאופוזיציה. ועכשיו יש שני דברים חשובים מאוד על הפרק, אחד זה נושא הריבונות ואחד זה נושא התקציב שצריך לעבור. לכאורה היה צריך להעביר תקציב שהוא יהיה דו-שנתי, זה היה בהסכם בין הליכוד לכחול לבן, והנה אנחנו מוצאים את עצמנו עם תקציב ממש לכמה חודשים. מה זה, מנסים ליצור פה איזשהו משבר? אז זהו, אז המטרה היא באמת הראשונית היא להעביר מלכתחילה בכלל. יש סעיף בהסכם הקואליציוני בין כחול לבן לבין הליכוד. המטרה היא להעביר עכשיו תקציב באוגוסט, שיהיה לספטמבר, אוקטובר, נובמבר, דצמבר, ואז תקציב דו-שנתי לכאורה ל-21 ו-22. באים הליכוד ואומרים, וגם בכירי האוצר, יו"ר ועדת כספים, משה גפני, אומרים, זה לא טוב, זה לא נכון עכשיו, אם אנחנו נקבל עכשיו החלטות חותכות על התקציב, כשאין לנו עדיין את המשמעויות של הגל השני של הקורונה, שאנחנו לא יודעים אפילו מה הגל הראשון עוד כבר הביא לטווח הארוך, אנחנו חייבים להעביר רק את התקציב לארבעה חודשים האלו. מה התגובות לזה? וזה ברמה המקצועית, נקרא לזה. וזה, יש פה משהו שכחול לבן צריכים לתת עליו את הדעת, כי אם זה באמת עמדה מקצועית ועקרונית של בחירי האוצר. מצד שני, יש פה כל הזמן ברקע מרחף האמתלות הפוליטיות. האם נתניהו רואה בזה עוד מקום למשבר בעוד ארבעה חודשים? האם יש פה עוד משבר בעוד 8-9 חודשים לקראת העברת התקציב הבאה? בעצם הכנסת היום יכולה ליפול, הממשלה יכולה ליפול רק על הסעיף הזה, רק על זה שהכנסת, אם היא לא מצליחה להעביר תקציב, היא בעצם אוטומטית מתפזרת. רק על זה, והנה עוד סיבה, ואנחנו רואים פה למטה, שגנץ אומר לא נתמוך בסיפוח באזורים שנמצאים בהם פלסטינים. מיכאל, אנחנו קודם כל לא ממש יודעים בדיוק מה יש בתוכנית, ועד כמה מספחים אזורים עם פלסטינים וכו' וכו', אבל לא נראה שיש תמימות דעים בין כחול לבן לבין נתניהו. תראי, שני הדברים האלה ששני הנושאים, סיפוח ותקציב, תלויים זה בזה. וזה בעצם נושא אחד, ונושא האם ביבי רוצה בחירות או לא רוצה בחירות. מה אתה אומר? רוצה בחירות או לא רוצה? זה ביבי, בואי נעשה קצת סדר בעניינים האלה. קודם כל, לא מדובר על תקציב 20 ו-21-22. מדובר האם עכשיו יוגש תקציב 20-21, כמו שצריך להיות, כמו שצריך, באמת היה נורמלי שיקרה, או תקציב לחוד, כמו שהתורה אומרת, לחודשים שנותרו בשנת 20, ותקציב אחר ל-21, כאשר ב-21 באמת מאוד קשה לדעת. אנחנו לא יודעים, גל שני של קורונה, מה יהיה בעתיד, וקשה מאוד לקבוע תקציב, אבל שני המועדים האלה בעצם מאפשרים לנתניהו שתי תחנות יציאה, שבהם אם לא מעבירים תקציב, הכנסת מתפזרת, הכנסת מתפזרת לא באשמתו, כי אם הכנסת מתפזרת באשמתו על איזשהו חוק שהוא מעביר, מיד גנץ נהיה ראש ממשלה בממשלת מעבר, ואז הולכים לבחירות כשגנץ ראש ממשלה. אגב, הסקרים שמחביאים לנתניהו הם לא עושים כל כך רושם, מכיוון שאתה יודע, הסקרים זה היום, מי יודע מה יהיה כשיגיעו לבחירות. כן. אז לכן הדברים האלה בעצם נותנים לו שתי תחנות יציאה שבהם הכנסת מתפזרת והולכים מיד לבחירות, וזה... עכשיו, מה הוא יחליט? מה הוא ירצה לעשות? הרי הוא מתחיל לדבר כבר על בחירות. המילה בחירות הפסיקה להיות מילה גסה זמן קצר מאוד אחרי שכוננה ממשלת האחדות הזאת. ואז הוא מתחיל לבוא ולראות מה עושה כחול לבן, גם בנושא של הסיפוח. כן.
השבוע הבא יהיה מאוד חשוב, יהיה מאוד גורלי, מכיוון שאם... בעיניי עדיין בחירות זאת מילה גסה, מספיק לכולם, אני חושבת. כן, אני לא יודעת איך פתאום זה יתקבע, ישתרש שבחירות זה דבר נורמטיבי ונורמלי, אנחנו בסך הכל חמישה שבועות מאז... מאז הקמת הממשלה ה-35, שבו, זה ימים בודדים, אבל זה באשמתם, הם הביאו את האפשרות הזאת. לא, אבל הם בכוונה מייצרים את השיח הזה. השאלה אם את חושבת שכרגע נתניהו חותר לשם? לא חושבת שנתניהו חותר לשם, אני מסכימה עם מיכאל שבאמת הסקרים היו גם 40 ואפילו מעל 40 גם בסבבים הקודמים, ועובדה, הם לא הוכיחו את עצמם, כי אנחנו לא יודעים עכשיו איזו מפלגה תצוץ, אנחנו רואים רק בסקר שבוע שעבר. זו הנקודה החשובה, השולמנים קיבלו 5 מנדטים. זו הנקודה המרכזית, זו הנקודה המרכזית. נתניהו לא מסתכל על הסקרים, אמרה הוא כן מסתכל על המשבר החברתי, המשבר הכלכלי, שיכול להצמיח פתאום עוד כולנו, עוד כחלון כזה, עוד, תדע מה, שולמנים. השולמנים פתאום קיבלו 5 מנדטים באיזשהו סקר, תראי לעצמך שהם הולכים לבחירות מקבלים 10 מנדטים, ומזה אני חושב שהוא חושש יותר. נכון, וזאת באמת מה שאנחנו רואים פה ברקע. בגל קורונה לא הולכים לבחירות, לא יודעים מה זה מביא איתו. יש פה איזושהי תעודת ביטוח לפחות לשנה וחצי הקרובה, ואחרי זה, אם ירצה, אם נתניהו באמת ירצה ללכת לבחירות, הוא כבר, שמחו עליו שהוא ימצא את הסעיף הזה, אחרי העבר התקציב ואחרי החלת ריבונות כלשהי. אוקיי, בקטנה נגיד לסיום, עובדת בכנסת נמצאה כחולת קורונה, מה זה אומר על הכנסת? אני יודעת מה זה היה אומר אם זה היה בבית ספר, כולם היו סוגרים את הבית ספר. כולם הולכים לבידוד, אז באמת הכנסת היא יותר גדולה אולי מזה, וכל אחד עובד בלשכה שלו. צריך להגיד, המקרה הזה מגיע אחרי שבוע בלבד, שהכנסת הייתה סגורה למשך שבוע שעבר, בגלל חבר כנסת שהתגלה כחולה קורונה, ועוד שר שבעקבות נהג שלו גם נכנס לבידוד, ואז הכנסת אמרה, אנחנו לוקחים פסק זמן של שבוע מחשבה ושקט, וחזרנו בחזרה שוב פעם לזה שעובדת באמת במחלקת התפעול והתקשוב ונדבקה. כל מי שהיה איתה נכנס לבידוד, שאר האנשים, זה באמת לא משפיע. כן, בוא נראה מה נתניהו אומר בקבינט הקורונה, הנה. אני מחזיק פה דוח של האקונומיסט שמדרג את מדינות העולם בדרך שבה הם טיפלו בבעיית הנגיף. אנחנו מדורגים בין 7 מדינות המוצלחות, קיבלנו מה שנקרא ציון טוב מאוד. ועם זאת, אני אומר, זה בסך הכל משקף את העבר. הוא לא משקף את העתיד. העתיד מתחיל כרגע. יש לנו עליית תחלואה, צריך להוריד אותה, צריך להמשיך לפתוח את המשק. אנחנו נדבר גם היום על דרך אחראית לעשות זאת גם בתחבורה, אבל אנחנו חייבים לטפל בעלייה הכללית וגם במוקדי התחלואה הספציפיים. נראה לי שנתניהו המציא את 2 מטר כדי שהוא יהיה באמצע, ולא צריך שכולם יעמדו לידו במסיבות העיתונאים האלה של הקורונה. כן, כיסא נוח, לא כיסא. כן, אבל העניין הזה שגנץ נמצא כשמעדכנים בנושא הקורונה, זה דבר שהיה חשוב. הרי הם הקימו את ממשלת האחדות הזאת, כיוון שאנחנו נמצאים במשבר וקורונה וכולי. זה מה שאומרים לנו, אבל אני חושבת שבפועל אצל נתניהו זה החלת הריבונות שהיא הרבה יותר רלוונטית, ואצל גנץ מבטיח את הישארותו כראש הממשלה. כן, אבל לפחות על פניו, לפחות הם מראים לנו שהם משלמים את הצ'ק הזה שהם נתנו. מיכל, אולי לסיום, ההצהרה של דיכטר שהוא הולך להתמודד על ראשות הליכוד, הוא גם סיפר שיהיה לו בהצלחה, הוא סיפר שנתניהו פנה אליו בהתחלה כדי שירוץ כמועמד קש אל מול גדעון סער, והוא סרב. הוא סרב גם להיות יושב ראש קק"ל, והוא סרב לעוד כמה דברים בינינו זה באמת ההצהרה יפה, גדעון סער גם מתמודד. כל עוד נתניהו חי ובועט ונמצא בראש הליכוד, אני לא חושב שיש למישהו סיכוי, מכיוון שגם הליכודניקים, אנחנו גם הרי גם יודעים שחלק, לפחות 50% מהמנדטים שהליכוד מקבל זה נתניהו. בלי נתניהו הליכוד היה מקבל אולי 20 מנדטים. השאלה למי, לאיזה מועמד זה טוב להגיד שהוא מתחרה בנתניהו? זה בדרך כלל משאיר אותך בקירור להרבה זמן. הוא כבר נשאר, כבר הכניס אותו לקירור, אז לא אכפת לו להגיד. אם דיכטר היה היום שר בכיר בממשלה, את חושבת שהוא היה משמיע הצהרה כזאת? כנראה שלא. אוקיי, מיכאל טוכפלד, מקור ראשון, אתרה גרמן, סרוגים, תודה רבה לשניכם. תודה רבה. תודה רבה. אנחנו להפסקה קצרה, מיד חוזרים.
ארגון פלסטיני שפועל לקידום חרמות על ישראל ברחבי העולם דיווח שהאיחוד האירופי הודיע לו במכתב רשמי ביום שישי האחרון על ביטול מענק של יותר ממיליון וחצי יורו לשלוש שנים שיועד לפרויקט משותף, שהמטרה שלו מבחינתם זה תיעוד הפרות זכויות אדם של תושבי מזרח ירושלים. את הסיפור הזה מביא אלדד בק, שליח ישראל היום באירופה. שלום. שלום, ערב טוב לכם. זו החלטה די מפתיעה של האיחוד האירופי, בעצם לא להעביר תקציבים לארגון פלסטיני שמקדם חרמות, נכון? שמקדם את ה-BDS. זאת החלטה מאוד מאוד חשובה, בעיקר לנוכח העובדה שבחודשים האחרונים הציבור הישראלי לא כל כך היה מיודע לזה, כי הוא מתעסק בגרביים במקרר, הייתה מלחמה של ממש בכל הנוגע לניסיונות של ישראל למנוע מהאיחוד האירופי להמשיך ולתמוך כלכלית כספית בארגונים פלסטינים שמקורבים או מחוברים בצורה כזאת או אחרת לכל פעולות הדלגיטימציה נגד ישראל. אני אגיד לך שני דברים שמפתיעים אותי במה שאתה אומר. אחד, זה שישראל באמת מצליחה להביא לאיזה שהם תוצאות במאבק הבינלאומי בהקשר ל-BDS, כי ממש מאוד מאוד קשה לראות תוצאות בעניין הזה. והדבר השני, שהצליחו באמת לשנות את אני אגיד, האוטומט של האיחוד האירופי. אני רוצה לחזור שנייה למה שאמרתי מקודם. הפלסטינים הפעילו לחץ אדיר על האיחוד האירופי לחזור בו, או יותר נכון להחריג את הפלסטינים מהנחיות חדשות שהתקבלו בדצמבר 2019, שמונעות מימון של ארגונים שקשורים בדרך כלשהי לטרור. ולפני כמה שבועות, הפלא ופלא, נציג האיחוד האירופי ברמאללה אצל הרשות הפלסטינית, מודיע לפלסטינים שהם אכן יוחרגו מההנחיות הללו. ולכן ההפתעה המאוד גדולה שבסופו של דבר האיחוד האירופי נכנע כאן לחצים מאוד מאוד גדולים של ישראל, לא להמשיך ולתמוך כלכלית וכספית בארגונים, וכאן אנחנו לא מדברים אך ורק על נושא התמיכה בטרור, אלא על ארגונים שאינם מוכנים, בדיל הוא ארגון בפיץ דלגיטימציה, שאינם מוכנים להתנער מתמיכה בארגוני טרור. זאת נקודה מאוד מאוד חשובה. עכשיו, לגבי השאלה שלך בנוגע להצלחה הישראלית, אני חושב שגם כאן, בסופו של דבר, הציבור הישראלי רחוק מלהיות מעודכן לגבי ההצלחות הדי מסחררות, גם של ישראל וגם של השותפים הרבים שיש לה בזירה הבינלאומית נגד תנועת ה-BDS, עד כדי כך שבמקומות רבים ה-BDS כבר לא יכולים לפעול בצורה חופשית כפי שהם נהגו בעבר. אני חשוב לציין... כשאתה זוקף את זה לזכותו, יש, לזכותם של מי, יש אנשים ספציפיים שאתה יכול להגיד, הנה, עבודה שלו עשתה באמת שינוי? תראה, אני חושב שזה שילוב של כמה גופים. קודם כל, המשרד לעניינים אסטרטגיים עשה כאן פעולה, שינוי מאוד מאוד משמעותי בגישה של ממשלת ישראל, יציאה מפסיביות למאבק מלחמתי ממשי בתופעה הזאת, לאחר שהובן שמדובר באיום מאוד גדול על ישראל. מעבר לזה, יש הרבה מאוד ארגונים בתוך ישראל עצמה, תקחי לדוגמה את הדיווחים של NGO Monitor, שחושפים באופן עקבי את התרומה של ארגונים פלסטינים, ואגב גם ארגונים ישראליים, למאמצי הדלגיטימציה בשילוב כזה או אחר, לא כולם כמובן, עם ארגונים שתומכים בטרור. כן, אני רוצה... אני רוצה לתת את הדוגמה של אירלנד לדוגמה, שהיא מאוד מאוד חשובה, כי אירלנד היא באמת אחת המדינות העוינות ביותר את ישראל באיחוד האירופי. הוקמה שם השבוע ממשלה קצת דומה לממשלה שלנו, ממשלת אחדות לאומית רוטציונית, עם שתי מפלגות שמאוד מאוד עוינות לישראל, אבל המפלגה השלישית הצליחה למנוע שבמצע של הממשלה הזאת ייכלל סעיף שמאמץ את חוק, מה שהם רואים, חוק השטחים הכבושים, חוק למעשה חרם על שירותים ומוצרים מיישובים ישראליים ביהודה שומרון במזרח ירושלים. מעניין. חוק שאמור היה להטיל עונשים מאוד מאוד כבדים, עד 250 אלף יורו על אנשים שרוכשים מוצרים. וואו. האזורים האלה, ועד לחמש
שנות מאסר. זה פשוט הזה... מדהים, זה רק מראה את עומק השנאה למי שחשבו לעשות חוקים כאלה. מה לכם שם באירלנד ולמוצרים שנוצרים ביהודה ושומרון, מה אתם בכלל מבינים? אבל בסדר, אני רוצה לצרף לשיחה שלנו את אשר פרדמן, עמית בפורום קהלת ויועץ אסטרטגי בתחום היחסים הבינלאומיים. שלום לך. שלום, שלום. וגם ראש המטה שעשה גלעד ארדן במשרד לנושאים אסטרטגיים לשעבר. אז מי שהיה מאוד מעורב בפעילות בדיוק שאלדד תיאר. וואו, יפה. אז גם כל הכבוד לכם על זה. בעצם המאמץ הגדול בין השאר של המשרד לנושאים אסטרטגיים היה להוכיח את נתיב הכסף, כלומר להראות שמי שמתחפש כאילו לפעיל פוליטי הוא המחבלים בחליפות, בסופו של דבר הכסף הזה מגיע לטרור, נכון? איך עוברים אחרי נתיב הכסף? זה לא, משימה לא פשוטה, כי הרבה מהארגונים האלו לא רוצים לפרסם איפה מקבלים את הכסף, אבל בדרך כלל מדינות אירופה כן מפרסמים את דוחות מלמי הם תורמים. המטרה הראשונה הייתה באמת לחשוף את נתיב הכסף, וגם הקשרים בין ארגונים, ארגוני הזכויות האלו לארגוני טרור, ואחר כך להביא את זה למקבלי ההחלטות, לתקשורת הבינלאומית. ולהסביר למה זה לא לגיטימי, כלומר אתה חייב להוריד את המסכה של כאילו ארגון לזכויות אדם, שבעצם הוא ארגון שתומך טרור. אנחנו יודעים שחלק מהרוצחים שרצחו את רינה שנרב, זיכרונה לברכה, היו קשורים לבדיוק אותם ארגונים, ארגונים שמקבלים כסף אירופאי בהיותם ארגוני זכויות האדם, אבל בפועל קשורים לארגוני טרור רצחניים. ואיך בעצם עושים את החשיפה הזאת אל מול ממשלות שונות, אל מול שרים? זה פשוט עוד פעם לדרוש, עוד פעם לבקש, לאתר את אותו שר, אותו חבר פרלמנט שמוכן לשמוע, אותו עיתונאי אירופאי שמוכן לשמוע, לעבוד עם רשת הארגונים המאוד, הפרו-ישראלים המאוד גדולה ופעילה, ולוודא שהם לא יכולים להתעלם מזה. בעצם הבשורה הזו היא גם בשורה טובה, אני חושבת, אלדד לאזרחי אירופה, הרי הכסף הזה הוא של כל אחד ואחד מהאירופאים, הם לא... לא רוצים, אני מניחה, ברגע שהם מסבירים להם שהכסף הזה הולך לטרור, הם לא רוצים שזה ילך לטרור. אני חושב שזאת אחת ההצלחות המאוד מאוד גדולות של כל מארג הגופים שהתעסק בשנים האחרונות בהסברה נגד כל התמיכה האירופית בעניינים הללו. יש כאן בפירוש יותר ויותר אירופים שמתאים אוזן לטיעון הזה שלמעשה מיסים שאנחנו משלמים כאן באירופה מגיעים לכל מיני גופים שרחוקים מלייצג את הערכים האירופיים. יש יותר ויותר מפלגות היום באירופה שמוכנות לקדם יוזמות גם בפרלמנט האירופי, גם בפרלמנטים הלאומיים נגד המימון הזה. דורשים שקיפות ודורשים באופן חד וחלק מהאיחוד האירופי להפסיק לתת צ'קים פתוחים לפלסטינים, שאין שום מושג מה הם עושים עם הכסף הזה. כן. אז אם נדמה לנו שפתאום האיחוד האירופי הפך להיות ארגון חובב ציון, זה לא שם. בוא למשל, אשר נדבר על העמדה האירופית בקשר לתוכנית המאה. בינתיים זאת שלילה מוחלטת, נכון? לגמרי. האיחוד האירופי שוללת ב-100% את התוכנית המאה. זה נכון שהחלטות גדולות, תגובות שדורשות החלטות גדולות של האיחוד האירופי, שדורשות קונסנסוס בין כל המדינות, יש פחות סיכוי שנראה החלטות כאלו, בגלל המהלכים שהובילו ראש הממשלה והמערכת הישראלית בשנים האחרונות ליצור חיבורים מאוד חזקים עם חלק ממדינות אירופה, יוון, קפריסין, מדינות מזרח אירופה, אבל לפקידות של האיחוד האירופי ולגורמים בתוך האיחוד האירופי שכן רוצים לקדם צעדים נגדנו, יש להם עוד כלים. יש מדיניות של האיחוד האירופי שנקרא differentiation, הבחנה, שבעצם אומר אי הכרה בכל מה שקשור לישראל מעבר לקו הירוק. היום ראינו את זה בסימון מוצרים, ראינו את זה בחרם דיפקטו על מוצרי חלב ומוצרי עופות שמקורם מעבר לקו הירוק ביהודה ושומרון, אי אפשר לייצא אותם בפועל לאיחוד האירופי. הגורמי ה-BDS וגורמים שרוצים גם לסכל את הריבונות ובכלל רוצים לקדם את החרמות נגד ישראל, יש להם אסטרטגיה חדשה, שיטה חדשה. הם אומרים, אתם נגד ההתנחלויות, אתם נגד הפעילות הישראלית ביהודה ושומרון, בואו נרחיב את ההגדרה, בואו נרחיב מה נחשב תשומה למפעל ההתנחלויות. כן, זה לא רק המפעל, אותו מפעל בברקן, זה יכול להיות בנקים אירופאים שמשתפים פעולה עם בנקים ישראלים. למה? כי הבנקים הישראלים נותנים משכנתות מעבר לקו הירוק. זה יכול להיות חברת אגד ובזק. כלומר, הם עושים את נתיב הכסף ההפוך, זה שוב מראה על האובססיה.
אלדד, עד כמה באמת זאת עמדה כלל אירופית, או שאתה רואה איים של שינוי במדינות מסוימות? קודם כל, חשוב לציין שהאיחוד האירופי לא הביע התנגדות כל כך חד משמעית לתוכנית טראמפ בשבועות האחרונים. אנחנו רואים הגמשה מסוימת ומדברים על כך שהתוכנית כן מהווה בסיס למומנטום חדש של המסע ומתן בין ישראל לפלסטינים, שזה שינוי שצריך לעקוב אחריו. מאידך הם אומרים חד וחלק שכל סיפוח הוא נוגד את החוק הבינלאומי שהם המציאו, ולכן הוא בטל ומבוטל. אנחנו בפירוש רואים בזמן האחרון את ציר המדינות שראש הממשלה נתניהו טיפח כאן באירופה, אם מדובר בצ'כיה, בהונגריה, באוסטריה, מדינות הבלטיות, במידה מסוימת יוון וקפריסין, שללא ספק מחפשות היום קשרים הרבה יותר אדוקים ישראל, מתוך הבנה שיש בכך הרבה יותר לתרום להן, כן, מאשר האיחוד האירופי, ולכן אנחנו יכולים לסמוך יותר על המדינות הללו. חשוב אבל לציין, זה דבר מאוד מאוד חשוב, משרד החוץ הישראלי מילא במשך כל השנים תפקיד מאוד משמעותי בהיווצרות הסיטואציה הזאת הנוכחית באירופה. קודם כל, במשך תהליך אוסלו, משרד החוץ הישראלי התגייס לעניין הפלסטיני. כן. אחר כך, בשנות האינטיפאדה, היה לנו את אהוד אולמרט, שפתח בתור שר התעשייה את הדלת לכל סימון המוצרים וכו'. ובשנים האחרונות אנחנו העדפנו להתעסק בסין ובהודו מאשר עם אירופה, כי אנחנו די הרמנו ידיים. אני חושב שמוקדם מדי להרים ידיים, אם אנחנו נלחם על אירופה. ובאמת אפשר לראות שינוי. כן, כפי שאתה אומר, תודה רבה לך, אלדד בק, שליח ישראל היום באירופה. כרגיל, לעונג לשוחח איתך, תודה רבה גם לך, אשר פרדמן, עמית בפורום קהלת. תודה רבה. דברים מעניינים, תודה רבה. אנחנו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. שבנו ומצטרף אלינו עכשיו נתי רביץ, שחקן, תיאטרון הבימה, שלום שלום. אהלן, אהלן, שרה, מה שלומך? אני מצוין, איך אתה? ברוך השם, ברוך השם. אני רואה שאנחנו לא היינו בקשר בתקופה האחרונה, אני רואה שיש לך חיוך מאוזן לאוזן, ואני מניחה שזה גם קשור לכך שהממשלה החליטה להחזיר לאט לאט את לפתוח אירועי תרבות. נכון, נכון. אני חייב להודות שהיה, אני מאוד מאוד נהניתי בהתחלה מהסגר הזה, מהעניין הזה של ההפסקה הזאת של הריצה והבולמוס של הקניות והבולמוס של התפקידים. פתאום דיאטת בית. עצרו הכל, כנסו הביתה ולהיות בבית עם האישה ועם הילדים, היה תענוג גדול. קצת חששתי, אבל היה מעולה. העניין הוא שזהו, שיש כבר רעב לחזור. גם הקהל רעב וגם אנחנו רעבים, וכן, וסוף סוף הממשלה השכילה להבין שיש פה זה כמעט, אני חושב שזה מגיע לאזור של עובדים חיוניים, שאנשים, גם האומנים וגם הקהל צורכים את התרבות, אם זה תיאטרון, אם זה מחול, אם זה קולנוע, אם זה מוזיקה, חייבים את זה בשביל הנשמה. אז רגע, עוד לפני שנגיע למה שיהיה בהמשך, ואני מקווה שכמה שיותר באמת נוכל לפתוח עוד ועוד ולחזור לכרגיל, איך השפיעה התקופה הזאת כלכלית עליך? אני מניחה שלצד ההנאה זה גם מאוד מפחיד. כן, כן, זה מפחיד וזה לא קל, וזה להסתגל למצב חדש ולכסף, פחות כסף, אבל אתה גם לא יכול לטוס לשום מקום, אתה לא הולך לעבודה, אז אין לך יותר מדי הוצאות, אז עם כל זה שזה היה מפחיד, גם אתה יודע שבסופו של דבר גם משהו מהמענק או מהקצבה שהמדינה נתנה
יכול היה לעזור, ומי שקיבל, קיבל, וזה נעזר בזה. כן. כמובן שזה לא מספיק, וכמובן שגם אם היו יושבים עכשיו בבית, ממשיכים לשבת בבית, אנשים כבר היה, לא היה להם ממה לחיות, והיו מתחילים, סליחה שאני אומר את זה, להפסיק לחיות, אז חייבים לתת להם אוכל, וחייבים לתת להם אפשרות להתקיים. כן. מעבר לעובדה שזה גם עניין של תעסוקה. גם ככה באמת קשה להתפרנס מתרבות באופן כללי, ובעיקר במדינה קטנה שאין בה המון המון קהל, מעט, הרבה אומנים מתחרים על ליבם של מעט קהל. לצערי זה לא רק זה מעט קהל, לצערי גם עם העניין היחסי הזה של קהל, האחוז שהולך לתרבות מהתקציב של השנתי של המדינה הוא פרומיל, ובעולם המתוקן בחוץ לפחות אחוז אחד הולך לטובת התרבות, וזה משהו שהייתי מאוד מאוד הייתי רוצה שהממשלה, לא משנה איזו, תשכיל להבין שהתרבות זה לא עניין פה של, או בואו, אנחנו לא לתרומות חייגו, ולא צריכים טובות, ולא צריכים נדבות, אנחנו לא, באמת, אנחנו גם לא אנשים שרוצים להיות מובטלים, לא רוצים להיקרא מובטלים, ולא רוצים להרגיש מובטלים, רוצים לעבוד, לעסוק במקצוע שאנחנו אוהבים אותו וקשורים אליו, והוא המהות שלנו. כן. והקהל צורך את זה, ואני חושב שזה לא פחות חשוב מאוכל ומזון לגוף, זה האוכל והמזון לנשמה. בזה אני מסכימה איתך, יהיו מי שיגידו לך אוכל והמזון לנשמה זה לפתח למשל את התרבות התורנית, שאני חושבת שגם זה צריך לקבל ככה את המשקל שלו. גם זה, שלו. ברור. אני רוצה לשאול אתכם, אתה לא חושש מהגל השני? אנחנו רואים כל פעם עלייה בנדבקים וכו', ויהיו אירועים של 250 איש, זה מלחיץ קצת? אתה רוצה להופיע עם מסכה? אני כבר ברמה כזאת שאשתי מתחננת שאני אעזוב את הבית, שאני אחזור לעבודה, כי אני חופר להם. הילדים שלי כבר, אבא שחרר, באמא שלך שחרר. אני מחפש קהל, אני מופיע לכלבה. אני חייב לחזור, לא מעניין אותי גל שני, גל שלישי, תנו לי קהל. יאללה, הנה, אנחנו היינו עכשיו קהל נהדר ונהננו ממך. אני גם כן, תודה רבה, תודה לכם, רבה, ושבהצלחה תודה לכולנו. תודה, נטיס, תיאטרון הבימה, סדרת פלמה. ושנגדיל תורה ונאדירה ונגדיל גם את האומנות. אמן, תודה רבה לך. לעניין הבא, אבל לגמרי באותו הקשר, ההחלטה של המל"ג, המועצה להשכלה גבוהה, לקיים בחינות באופן פרונטלי, מכעיסה את הסטודנטים שאספו כבר 15,000 חתימות, עם דרישה לאפשר להם להיבחן באופן מקוון, כפי שלמדו, וכל זאת כדי להימנע מפיזור הקורונה איתנו בעניין הזה. שלושה סטודנטים נחמדים שהגיעו לכאן לאולפן. שלום לך, רון צ'יקוטאי, סטודנט למזרח תיכון ויחסים בינלאומיים. לאבי, מה שם משפחה? לורי. לאבי לורי ואביטל וייזינגר, שניכם סטודנטים במכינה באוניברסיטה העברית. מי רוצה להתחיל? למה בעצם החלטתם שזה מאוד מאוד חשוב? זה ממש קשה לכל סטודנטים, אבל קל וחומר לסטודנטים שבודדים פה. Mm-hmm. שאין לנו מקום לבודד, ואין לנו את הסופורט של אנשים. יש לנו את הסופורט של החברים, אבל זה לא כמו המשפחה שלנו. אז את אומרת, מילא שאני יכולה, אני לא רוצה להיות לבד, נכון? איך זה היה בלימודים עצמם, בכל הסמסטר האחרון? זה היה מאוד מאוד קשה, אני לא, זה באמת, יש דברים שקשה מאוד מאוד ללמוד במחשב, כאילו זה לא... אבל כל הסמסטר האחרון היה לך מקוון? אתה צריך לשאול שאלות, יש דינמיקה מול מרצים. כל הסמסטר האחרון, כל הקורסים באופן גורף, היו באופן מקוון. הרבה קורסים שינו את כל המתכונת לימודים שלהם, בעקבות זה, כי יש הרבה הרבה חומר שאי אפשר ללמד. וכאילו, אומרים לנו באיזשהו מקום, אנחנו לא לימדנו אתכם, אבל את המבחנים תעשו רגיל. זה כאילו, א', מבחינה לימודית, זה מרגיש לי קצת פשע כלפי הסטודנטים, וחוץ מזה... למה זה פשע כלפי הסטודנטים? כי יש הרבה חומר שלא למדנו, ויש הרבה חומר שהיה לנו קשה מאוד ללמוד באופן מקוון, ועכשיו אנחנו מגיעים לרגע המבחן, ואומרים לנו, לא, המבחן שלכם יהיה רגיל, למרות שלא למדתם, למרות שכל מה שהחסרתם, למרות שמה שפגע לכם בלימודים, חוץ ממרצים נורא נורא ספציפיים, כל מה שפגע לנו בלימודים, הוא יהיה במבחן, ואנחנו לא...
ואין לנו איך להשלים את הפער הזה. אז זה לא אותו רמה. אוקיי, אז אני מבינה שיש כאן עוד דרישה בעצם, לא להיבחן כרגיל על אותם... אין לנו בעיה להיבחן כרגיל, הבעיה שלנו זה גם עניין כאילו של הגעה לאוניברסיטה. זה משהו הרבה יותר עמוק מזה, זה כאילו פער שאנחנו כסטודנטים מרגישים א', שיש בעיה עם תחבורה ציבורית, כי יש הגבלת מקומות באוטובוסים. ואין רכבת. אני כאילו נמצא בירושלים, אין רכבת. אני נמצא בירושלים, אוטובוסים בירושלים כל הזמן מפוצצים. ואם יש הגבלת מקומות, איך אני אגע למבחן? אבי, פניתם לאוניברסיטה? ביקשתם שיאפשרו לכם להיבחן בצורה מקוונת? כן, פנינו, עשינו אפילו במכינה שלנו, עשינו עצומה שלנו. וגם הדרישות של להגיע למכינה זה נראה לי פחות רלוונטי להגיע פנים לפנים. והאמת שלא קיבלנו מענה. אנחנו ניסינו פעם אחרי פעם לקבל גם תשובות, גם מענה וגם להסביר לנו את המצב. בנוסף לזה, המצב כרגע להגיע לאוניברסיטה, 5 מכללות וגם אוניברסיטאות. כבר היו מקרים שאנשים שהגיעו, נדבקו, והם הכניסו כיתות לבידוד. כן, אנחנו יודעים שבמכללה ברמת גן סגרו, גם באריאל, גם אצלכם. ואפילו אצלנו. אז בעצם זה, אתם אומרים שזה סכנה, זה קצת משונה שאנחנו אומרים את זה עכשיו, כשבעצם הממשלה הולכת דווקא לכיוון של פתיחה ולחזור לשגרה, והנה ראינו... אבל גם הממשלה, לאורך כל הדרך, תמיד אומרת שאם אנחנו נראה עלייה במספר הנדבקים, עלייה במספר המונשמים, אנחנו אוטומטית נלך אחורה בכל החזרה לשגרה. וכאילו, אנחנו א' רואים עלייה במספר הנדבקים. עוד שבוע, שבועיים, כמו שראינו בגל הקודם, במרץ, באפריל, אנחנו נראה עוד פעם עלייה במספר המונשמים. זה כאילו קצת חוסר אחריות להגיד, אוקיי, 500 חבר'ה תגיעו למבחן בכיתות של עד 50 איש, שבכל מקום אחר ההגבלות הן 5 אנשים בחדר, 10 אנשים בחדר. אביטל, והם לא נתנו לכם אופציה, נגיד, לבוא 5 אנשים בחדר ולשבת 2 מטר וכולי? וגם הם אומרים שאנחנו לא צריכים מסכות בתוך הבחינה. בסדר. כלומר, את מרגישה לא בטוחה. אני ממש ממש לא בטוחה ללכת מחר. יש לי מבחן מחר. זה כבר קרה בכמה אוניברסיטאות, שאנשים נדבקו כבר. אז ראינו שמה שפחדנו באמת קרה במציאות. וזה פגע, זה פגע, זה בקבוצת חברים שלי. אתה מפילדלפיה, את מניו ג'רזי, מה שלום המשפחות בבית? בניו ג'רזי היה לא פשוט הקורונה. ממש לא פשוט. המשפחה שלי בקבוצת סיכון, אז זה ממש לא טובה בשביל כל מיני דרכים, וזה מפחדת אצלי כל יום, וגם אני... אין לי ברירה ללכת לבחנים, כי אני צריכה את הציונים שלי, ואני צריכה ללכת לאוניברסיטה של להיות סטודנט. מה את רוצה ללמוד? מדעי המחשב. מדעי המחשב, ואתה? אני רוצה ללמוד מידע התנהגות, משהו שקשור לקוגניציה, פסיכולוגיה באזור הזה. ועשיתם ממש עלייה? כן. אתם נחשבים עולים? אני פה כמעט 6.5 שנים. ואני 3. ואת 3? והמשפחה שם. כן. נכון, כל המשפחה שלנו שם. כל הכבוד לכם. איך עברת את הקורונה? בלי היה ממש קשה, אגיד לך את האמת. אני טסתי בתחילת הקורונה, ממש לפני שהכל זה קרה, לארצות הברית. גם אני. התאונה של אחי. התפתל בסוף, הוא לא התחתן. אני חזרתי ואני ישר נכנסתי לבידוד של שבועיים. וממש היה לי קשה. הרגשתי לבד לגמרי. השותפים היו צריכים לצאת מהבית. אני בעצם פה לבד, הפרש של 7 שעות מהמשפחה. אני נמצא פה ומנסה למצוא את עצמי, למצוא באמת למצוא את המקום שלי. הרגשתי רע, באמת הרגשתי רע ועצוב. כן. גם הייתי בבידוד, הלכתי לפני קורונה ללכת לבת מצווה של אחותי, וחזרתי והלכתי ישר לבידוד. אצל אחי, הוא הולך מהדירה שלו ונותן את כל הדירה שלו בשבילי, והיה כל כך קשה. אני שומרת שבת, אז היה כל כך קשה, שבת ממש בודדה לשתי שבתות, וגם זה יקר להיות בבידוד, כי אני צריכה אוכל, אני צריכה כל מיני דברים, אין לי דרך. כן, זה לא פשוט בכלל, בידוד בכללי, וכדי להיות עולה חדש לבד, זה עוד יותר קשה. אני מבינה שאספתם כבר 15,000 חתימות, זה צ'יק צ'אק, נכון? וזה רק מיום ראשון, ב-11 בלילה פתחו את העצומה. כן. כאילו, אש בשתי קוצים, זה אף. טוב, אני מקווה שמישהו שומע אתכם, על כל פנים המל"ג והאוניברסיטאות שפנינו אליהם, אמרו שהם מנסים לחפש איזושהי דרך כן לעשות את הבחינות באופן כזה שיהיה בטוח. חשוב להגיד שיש המון מקומות, יש מכללות שכבר, ואוניברסיטאות שכן עושים את הבחינות באופן מקוון. הפתרון קיים. אני מניחה שהחשש הוא מההעתקות. אתם יודעים מה זה ההעתקה? כן, אנחנו מבינים את זה. אנחנו גם בתור סטודנטים רוצים באמת להגיד שהמטרה הזו לא לתיק את המבחן, אנחנו לא עושים את זה בגלל זה. אנחנו באמת מפחדים על הבריאות שלנו. בריאות של
אנשים מול אנחנו, זה לא רק אנחנו. מוכנים לקחת צעדים כדי לשמור על האינטגריטי של המבחן. אתה רוצה להוסיף? שזה קצת דמגוגיה להגיד העתקות, כי יש כאלה שמעתיקים גם במבחן פרונטלי. ולהגיד, כי זה מקוון, אז כולם יעתיקו. מעל 80% בכל מקרה לא יעתיקו, גם אם זה מקוון, גם אם זה באוניברסיטה. כן. מי שלא מעתיק, לא מעתיק. וחוץ מזה, יש הרבה הרבה פתרונות ודרכים כן לפתור את זה. אז כן. בואו נצא קצת מהקופסה וניקח קצת אחריות, כי כל סטודנט זה מעגל שלם. זה לא רק אני שיכנס לבידוד או אני שיהיה חולה, זה מעגל שלם. לי נגיד יש משפחה שהם בקבוצת סיכון. כן. גם שתי ההורים שלי בקבוצת סיכון. וחוץ מזה, יש לי, זה, כל מי שאני נפגש איתו, נסעתי באוטובוס, הייתי באוניברסיטה, הייתי בעבודה, זה מעגל מעגל שלם, וכאילו... היכולת הדבקה היא עצומה ומסוכנת. כן, נקווה מאוד שבאמת, קודם כל שלא נראה הדבקות שהולכות וגדלות, ושפחות מישהו שמע אתכם. רון, אביטל ואבי, תודה רבה לכם, ובהצלחה קליטה טובה כאן. תודה רבה. אנחנו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. דיברנו עכשיו על השכלה גבוהה, ואיתנו עכשיו דוקטור רועי יוזביץ', חוקר לבינה מלאכותית באוניברסיטת אריאל, מומחה ללמידה חדשנית. שלום לך. ערב טוב. מה זה המיקרופון הזה שאתה מדבר איתו? אני נמצא בסטודיו. זה נראה כמו הגה. כן, אני נמצא בסטודיו שלי. יש פה גם את הגולגולת ואת הרובוט שאני בונה. אני בונה מאחורה בן אדם. את רואה? ברצינות? לגמרי. מה זה, הגולם מפראג? הגולם מאריאל? אנחנו מקווים שהוא יהיה קצת יותר חכם מהגולם, אבל כן. וואו, טוב, אז לפני שאנחנו מתחילים בשיחה הזאת, תסביר לי, אתה יכול לקום ולהראות לנו, או שאתה מחובר ממש קרוב למיקרופון? לא, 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 זה בסדר, אז... זה חלק מתוך פרויקט שנקרא, זה אפילו, את רואה? רובוט אישה. אהה, יש לה לק ג'ל? כן, כן, לגמרי. זה חלק מתוך פרויקט שאנחנו רוצים לייצר רובוט אנושי לגמרי ולהכניס לו בינה מלאכותית. זה משהו שמגניב אותי לגמרי, העניין הזה של לא רק לייצר... אגב, קלוטסו היא נפסת קלט ממד בחדר שלי. וואו, פשוט כל זה, מגניב. כל זה, אגב, זה רובוט בגודל אמיתי, זה רובוט בגודל אמיתי לגמרי. הנה, כן. אנחנו נעביר את זה הלאה. יפה. אז נותנים לי יד ואני רוצה את כל הרובוט כבר לראות. טוב, אבל אנחנו התכנסנו כדי לדבר בעצם על מיומנויות הלמידה שדרושות במאה ה-21, ואתה אומר, לכאורה זה דבר מובן מאליו, אנחנו זקוקים למיומנויות חדשות ולא מה שידענו במאה ה-20, זה מה שיאפשר לנו להסתדר בעולם של עכשיו. מה הם בעצם? מה אנחנו צריכים להיות? לחפש טוב בגוגל בעצם? אז קודם כל, ברשותך אני רוצה לחזור לשיחה האחרונה שלך עם שלושת הסטודנטים הנחמדים, שבעצם אמרו את הדברים הבאים, ואני מצטט כי אני הקשבתי. קודם כל הם אמרו שזה פשע כלפי הסטודנטים, ואז הם אמרו, וכולם אמרו, קשה ללמוד באופן מקוון. אני חושב שבסופו של דבר, א', הסטודנטים צודקים, קשה באמת ללמוד באופן מקוון, אבל הרעיון הזה זה שהסטודנטים בפעם הראשונה נתקלו עם דבר שנקרא מציאות, ובמציאות לומד מדעי המחשב, זאת המציאות, זה מה שיש לנו. אני מלמד מדעי המחשב, ובתור אחד שכזה, אנחנו אמורים להכשיר את הסטודנטים שלנו כל פעם ללמוד דברים חדשים, להיכנס לדדליים או לחוס זמנים, כי זאת המציאות. ואני חושב שזה בדיוק העניין. מכיוון אנחנו כל כך תחומים לתוך הסיפור הזה של לימודים שווה בית ספר, ואז פעם ראשונה שאנחנו צריכים ללמוד בצורה שהיא שונה, ואגב, אני מסכים עם הסטודנטים האלה, הלימוד המקוון היה בבת אחת והיה אינטנסיבי, אבל זה בדיוק העניין. קשה לנו ללמוד באופן מקוון, אומרים הסטודנטים, ואני אומר, אתם צודקים, תתבגרו, זאת המציאות, וזה כלים שיהיו לכם קריטיים להמשך החיים המקצועיים שלכם. בעצם מה שעשתה לנו הקורונה זה האיצה תהליכים שהיו בדרך לקרות. אני היום מקיימת ישיבות מהבית בזום, ואני שואלת את עצמי, למה נסעתי כל יום מגוש עציון לתל אביב פעם? אני חייב להגיד לך שלפני שהתחלנו את זה, אז הכנו חדר פודקאסט מאוד יפה, וחשבנו שנביא אנשים ונראיין אותם בפודקאסט, ואז שאלת עצמי, מי אבל השומרון? כי אני אבל השומרון, בתור קורונה, יש היום פודקאסט שלי, אני מביא אנשים מכל העולם, שבוע אני מראיין את סנס אוניברסיטת מישיגן, אחד הגדולים בעולם על איי-קי, וזה רק התרחש, וזה רק אפשרי בגלל הקורונה.
כמה זמן אנחנו מבזבזים בדרכים, אנשים מבינים שוואלה, אפשר לעבוד בבית. הגיס שלי עובד בפייסבוק ארצות, ועכשיו אמרו להם, עד סוף השעה, עדיין בבית, תפוגות די דמות. כן. אתה יודע, רואי, אנחנו צריכים לעשות שיחה הרבה יותר מעמיקה. הבעיה שהטכנולוגיה שאנחנו מדברים בשבחה, היא לא ממש מאפשרת לנו לשמוע כרגע אותך טוב, כי הקו ממש ממש משובש. אז מה שאנחנו קובעים זה פשוט עוד שיחה כשאתה באולפן, בא פיזית, מה תגיד על זה? האמת היא, בדיוק אמרתי לעצמי שאני צריך תירוץ כדי להגיע לירושלים, אז עכשיו יהיה לי תירוץ להגיע לירושלים. יפה. דוקטור רועי יוזביץ', תודה רבה לך. בכיף, תודה, תודה רבה לכם. ושלום להלל ביטון רוזן. שלום, שלום. שמחה וססון, עוד מעט מגיע מטוס מיוחד שמביא ישראלים מפנמה שהיו תקועים שם 3 חודשים. נכון, אז שם מיוחד, מבצע ירושלים של זהב יוצא לדרך, למעלה מ-200 ישראלים וישראליות בעצם עושים את דרכם ממש עכשיו, וצפויים לנחות בזמן הקרוב בנמל התעופה בן גוריון, לאחר באמת, כמו שאת אומרת, 3 חודשים בהם היו בגולה, ובאמת המבצע הזה שעליו מנצח בעצם משרד החוץ, עושה את זה עם הדרימליינר שנושא את השם ירושלים, מביא ארצה ישראלים, וזה באמת הזמן החשוב להגיד. דרימליינר זה השם של המטוס. כן, מטוס, בוינג 787, החדשים של אל, העניקו להם את השמות, ירושלים, כפר סבא וכדומה. אז אותו מטוס, שהוא גם מאותר בצבעי זהב, המטוס שנושא את השם ירושלים, כך גם נקרא המבצע, ירושלים של זהב, הם ממש עכשיו עושים את דרכם לנמל התעופה בן גוריון, וחשוב באמת לציין... למה לקח כל כך הרבה זמן? הרי ראינו מטוסים שהגיעו כבר מפרו, ומטוסים שהגיעו מהמזרח, כן. ומאוסטרליה לפני חודשיים שלושה. נכון, אז באמת זה לראשונה טיסה ישירה שהיא מתבצעת מפנמה, ככל הנראה משרד החוץ לא מאשר את הפרטים, אבל זה יותר עניינים ביטחוניים, מסלולי טיסה כאלה ואחרים שעמלו עליהם רבות בכדי לאשר נתיבי טיסה מיוחדים, וגם כמובן מדובר ביעד שהוא יחסית מרוחק, אז לראשונה באמת זה קורה, וחשוב לציין שמשרד החוץ עמל רבות בכל תקופת הקורונה בכדי להטיס ישראלים מיעדים הרבה יותר מרוחקים, לפעמים טיסות במטוסים צבאיים, כל מיני שיתופי פעולה שעדיין לא ניתנים לפרסום, וכל מיני באמת שותפויות, שאפילו מטוסים שאנשי עסקים ברחבי העולם שחייבים הרבה למדינת ישראל ביצעו משימות חילוץ, והפעם באמת מדובר במבצע מאוד מאוד גדול של למעלה מ-200 אנשים שעושים את דרכם ארצה כרגע. יפה. ברוכים השבים. יפה, אני בטוחה שהמחיאות כפיים כשהמטוס ייגע בקרקע יהיו באמת מכל הלב. הבנו. זה לא, הבנו שלום עליכם לא מקפריסין לפה, אלא באמת אחרי הרבה מאוד זמן. לגמרי. הלל, תודה רבה. בשמחה. תודה גם לכם שהייתם איתנו, סיימנו, אנחנו נהיה כאן ביום ראשון, בשעה 6, עד אז שיהיה לכם ערב מצוין, שבת שלום, להתראות.